חברים, ברוכים הבאים לדירה 7, מספר המזל שלכם, כניסה פרטית. פה יש לנו בעצם, כמובן הדירה עם טופס 4, קנית, נכנסת. הדירה היא 5 חדרים, 116 מטר גינות, יש פה 2 גינות, 2 כניסות פרטיות, פה זה הסלון, פה המטבח, פה המנכ"לית תבוא תעשה את המטבח איך שהיא רוצה. פה יש לנו את החדר מסתור, חדר שירות של הכביסה, פה יש לנו שירותים, פה יש לנו את החדר הורים עם יחידת הורים, שירותים, מקלחת. פה יש לנו את החדר הורים, שירותים, מקלחת, הכל מרווח, הכל ברמה מאוד גבוהה, הכל יפה, הכל חתיך. פה יש לנו את גולת הכותרת של הבית, חדר ממ"ד. יש לנו פה עוד חדר לאורחים, לילדים, פה השירותים, מקלחת, ופה יש לנו עוד חדר מקסים שמוציא אותנו לגינה. יש לנו פה גינה גדולה, יפה, עם יציאה לחנייה. הדירה מגיעה עם 2 חניות, יש לכם פה 2 כניסות, הכניסה היא פרטית, הקונספט הוא מאוד מאוד יפה, דירות יפות, מרפסות גדולות, בית רחב, בנייה ברמה מאוד גבוהה, בטיב הכי גבוה שיש, איכות שאין כמוה בעולם. זהו, ברוכים הבאים, תתחדשו.